אחד הדברים החשובים ביותר בחיים שלנו, אולי החשוב ביותר בחיים שלנו, זה אנחנו. כשאדם מסתכל במראה, הוא בעצם רואה או את החבר הכי טוב שלו, או את האויב הכי גדול שלו. או שאתה חבר של עצמך, או שאתה אויב של עצמך. כשאתה מסתכל במראה, אתה יכול לראות את השותף הכי טוב שלך בחיים, או את המפיל אותך מספר אחד בחיים. כשאתה מסתכל במראה, כשאת מסתכלת במראה, את יכולה לראות, יכולה לראות שיש לך שם חברה טובה שמעודדת אותך, מרים אותך, מעודד אותך, מחזק אותך. ויש פעמים שהאדם עצמו הוא זה שמוריד את עצמו כל הזמן. במקום להרים את עצמו, הוא מוריד את עצמו. אני אסביר למה אני מתכוון, ואיך אנחנו מפתחים את עצמנו להיות אנשים טובים יותר, חזקים יותר, מהירים יותר, קלים יותר. הכוונה היא להפוך את עצמנו מאנשים שמורידים את עצמנו לאנשים שמעלים את עצמנו. בכל המובנים. בכל המובנים. בכל דבר שתרצה. תרצה להיות גדול בתורה, להיות תלמיד חכם אמיתי, אתה חייב, חייב לדעת איך להרים את עצמך. איך לבנות את המחשבה שלך בצורה בריאה ונכונה, כדי שכל הזמן תמשיך קדימה ותהיה בן אדם חזק. תהיה בן אדם שולט. תהיה בן אדם שיכול להשתלט על התאוות שלו, להשתלט על היצרים שלו. תהיה בן אדם שמוביל ולא מובל. ווינר ולא לוזר. ווינר זה באנגלית בן אדם שהוא מנצח, ולוזר זה בן אדם שהוא מפסיד. איך אפשר להפוך מאדם ווינר לאדם לוזר? ישנם אנשים שבטבע שלהם אוהבים להתבכיין. אוהבים כל הזמן לחפש את השלילי. אוהבים כל הזמן לזכור את מה שלא טוב להם, במה הם חלשים, במה הם לא טובים. ויש אנשים, לא משנה כמה כסף יש להם, יכול להיות שיהיה להם הרבה כסף, אבל הם אוהבים כל הזמן מה שנקרא לעודד את עצמם, להרים את עצמם, לעודד את רוחם, כדי שיצליחו במעשה ידיהם. אחים יקרים ואהובים שלי, אני אתן דוגמה קטנה כדי שתבינו למה אני מתכוון. בואו ניקח ילד קטן, נושא חינוך ילדים. תאר לכם, הבת שלי באה אליי עכשיו ואומרת לי, אבא, לא הצלחתי במבחנים, לא הצלחתי בלימודים, לא הולך לי בלימודים שלי. היא בוכה, לא כל כך טוב לה. הקורונה עשתה להם שם בלגן שלם בבית הספר, אין לה זמן לשבת וללמוד כמו שצריך, אין לה מסגרת של לימודים, היא לא לומדת טוב. תארו לכם שהייתי בא ואומר לה, ואני מבקש שתשימו לב עכשיו למה שאני עושה. הייתי לוקח את הבת שלי ואומר לה, נו, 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 את ילדה רעה, את לא בסדר, את חלשה בלימודים, אין לך מספיק חוכמה בשכל לדעת להבין את הלימודים שלך, את לא מספיק חזקה להיות רצינית גם כשיש קורונה. אם הייתי לוקח את הילדה שלי ויורד עליה, יורד עליה הכוונה, לוקח אותה ופשוט מאוד מוריד אותה במילים שלי, עושה ממנה אפס. פעם ראשונה ההשפעה היא מזערית. פעם שנייה השפעה גדלה. פעם שלישית ההשפעה גדלה יותר. פעם רביעית היא מאמינה במה שאמרתי לה והיא אומרת, אני אפס. אם תיקח ילד קטן ותגיד לו, תטפטף לו כל הזמן, אתה חכם, אתה גיבור, אתה חזק, אתה נמר, אתה בעל כוח, אתה ביכולת שליטה, אתה עושה דברים מדהימים, יש בך כוח אדיר, אתה חזק, הילד יקום בבוקר, יגיד, וואלה, תראה, אבא אמר לי שאני חזק, אבא אמר לי שאני גיבור, אבא אמר לי שאני בן אדם מצליח. כשאבא אומר לי שאני בן אדם מצליח, אני מאמין לו ואני הופך להיות בן אדם מצליח. כלומר, אני מאמין בעצמי שיש לי יכולות. אני רוצה להגיד לכם משהו מאוד פשוט. אני חושב איך לסדר את זה בראש, להעביר לכם את המסר בצורה, תראו. לכל אחד ואחד יש יכולות אדירות. לכל אחד מכם יש יכולות אדירות. בין גבר, בין אישה. יכולות אדירות זה להיות בן אדם מיוחד. להיות בן אדם שעושה דברים גדולים בעם ישראל. להיות בן אדם שמה שנקרא משפיע על אחרים. מבחינה כלכלית. אני רוצה לעזור לאנשים. אני לא רוצה רק שיהיה לי פרנסה. אני רוצה שאני אוכל לעזור בפרנסה שיש לי גם לעזור לאחרים. אני רוצה שיהיה לי תפקיד, אני אהיה עורך דין, אני אעזור גם לאנשים אחרים. אני אציל את העשוקים מיד העושק אותם. אני אעזור לאנשים שאין להם כסף. וכן על זה הדרך, אני רוצה להיות תלמיד חכם. אני רוצה להיות תלמיד חכם מוביל, שיעזור לאנשים, שישפיע על אנשים, שילמד תורה לאנשים, שיסדר להם את החיים, שייתן להם כוח, שייתן להם עוצמות, שייתן להם בעזרת השם הצלחה בחיים שלי. מה מונע מכם למצות את הפוטנציאל שלכם?
הרי הנשמה שלכם היא אינסופית. הנשמה שאלוקים טבע בך היא אינסופית. אדם מנצל 2% מהמוח שלו. 2% מהמוח שלו. זאת אומרת, המוח שלך יכול לחשוב פי אלף יותר מהר, לזכור הרבה יותר, יותר מה שאתה זוכר היום, ללמד, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות הרבה יותר מה שאתה עושה היום. אתה לא עושה את זה, משהו מונע בעדך מלפרוץ קדימה. משהו מונע בעדך מלצאת ולעשות את הדברים שאתה רוצה לעשות בצורה טובה, להצליח בחיים שלך. מה מונע מהאדם להפוך להיות מבן אדם פושר, מבן אדם חצי קלאץ' מה שנקרא, גם בצבא. בצבא, יש חיילים, ג'ובניקים, אתה יודע, בן אדם קטן, לא עושה הרבה מה שקרה, הוא עושה מה שהוא יכול לעשות, וזהו, ואת השאר הוא משאיר לאחרים לעשות. יש בן אדם, לוקח, עושה דברים, פעיל, פועל, עושה דברים, מה שנקרא, כדי תמיד לעשות דברים אחרים ליותר ויותר אנשים. התשובה היא פשוטה מאוד. מי שמאמין ביכולות שלו, מי שמאמין ביכולות שלו, השיעור הזה אני מדבר לכל אחד ואחד, ביכולות שלך, ביכולות שלך. מי שיודע מה הוא יכול, מי שמוציא את הלוחם שיש בתוכו, כלומר מוציא את יכולות כוחות הנפש שלו החוצה, כי הוא מאמין שיש בו יכולות נפש, הוא מאמין שהוא חזק, הוא מאמין שהוא יכול להתגבר על משברים, בן אדם כזה יצא, ינצל את הפוטנציאל שלו, ואחרי 120 הוא יגיע לקדוש ברוך הוא, בורא עולם יגיד לו, בני אהובי, שלחתי אותך לעולם מלא ניסיונות, והצלחת לעמוד בניסיון, חזרת כמו שציפיתי ממך. יש אנשים שיגיעו אחרי 120 לקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא יגיד לו, 20% מה שציפיתי ממך לא ניצלת. 20% מה שציפיתי ממך, בחוכמה, בינה, ודעת, בכסף, בעזרה לזולת, בלימוד תורה, בללמד תורה לאחרים, בחסד שיכולת לעשות עם אחרים, 20% מהיכולות שלך לא עשית. השאלה היא, למה אנחנו לא מצליחים להוציא את הפוטנציאל שלנו החוצה? למה אנחנו לא מצליחים לקום ולהיות זריזים, להיות מצליחנים, להיות חכמים, להיות פועלים כלפי האחרים? אנחנו כל הזמן, מה שנקרא, נכנסים פנימה. התשובה היא, הבן אדם עצמו מוריד את עצמו. כלומר, אם מישהו העיר לך הערה, אמר לך, עזוב, אין לך שכל. עזוב, אתה לא חכם. או אמר לך, חס ושלום, אתה רשע. הרי מה יצר רע עושה אחרי שבן אדם עובר עבירה? עבירה חוזרים בתשובה והקדוש ברוך הוא סולח. בן אדם שעבר עבירה, מבקש סליחה מבורא עולם, בורא עולם סולח. אבל היצר הלא, הוא יגיד לבוא לך אחרי זה, אחרי שעברת עבירה, והוא יגיד לך, אתה על הפנים, אתה רשע, תראה לאיפה שירדת, אי אפשר לעלות משם. הוא ייקח ממך את היכולות הנפש שלך על ידי היצר רע שבתוכך. בוודאי שזה יהיה מישהו אחר. מה זה מישהו אחר? אם מישהו אחר יבוא ויגיד לך, אתה חלש, אתה לא טוב, אתה לא מסוגל, אתה לא ככה, אתה לא ככה, אתה לא ככה. עכשיו בוא נבדוק בעצמנו. אדם קשה לו לקום בבוקר. קשה לו לקום בבוקר. במקום לקום בשבע, הוא קם בתשע. בגלל זה כל היום הולך לו רע. הוא מאחר לעבודה, הוא מאחר ללימודים, הוא מאחר לפה, הוא מאחר לשם, הוא לא מתפלל, הוא כן מתפלל, הוא מניח תפילין, הוא לא מניח תפילין. כל היום מתפקשש לו בגלל שהוא קם בתשע. בשעה שבע בבוקר תעיר אותו, תגיד לו, קום עמי, קום בתוק שלי, קום על הרגליים. מה הוא יגיד לך? אני חלש. אני חלש. אני לא מסוגל. כמה פעמים בחיים שלכם אמרתם לעצמכם את המילים? אני לא מסוגל. כמה פעמים בחיים שלכם אמרתם לכם, זה מעבר ליכולות שלי. בן אדם שרוצה לא לעשן בשבת, דוגמה קלאסית, רוצה להפסיק לעשן בשבת, רוצה להפסיק לעשן בכלל. אז יש פעמים שבן אדם הוא אריה, הווה אז כנמר וקל כנשר וגיבור כארי, לעשות רצון אביך שבשמיים, הוא אומר, אני חזק, אני לא מעשן בשבת. אני בא כל יום לשיעור תורה. אני בעזרת השם מניח תפילין כל יום. אני שומרת על הצניעות שלי. אני עושה כך, אני עושה כך, אני עושה כך. כמה פעמים בחיים שלנו אנחנו החלטנו, אני לא מסוגל. אמרת את המשפט, אני לא יכול. אני רוצה היום בשיעור הכי יקרים שלי, ללמוד יחד איתכם, אין בעולם אני לא מסוגל, אין בעולם אני לא יכול, יש או אני לא מאמין שאני יכול, או אני לא רוצה מספיק. אבל אין כזה דבר אני לא יכול. אמרתי לכם את זה כמה פעמים, לכל הבחורים היקרים שנמצאים פה, בין דתיים, בין לא דתיים. כל אחד מכם, אם תרצו להיות תלמידי חכמים, מורי הוראות בישראל, אתם תהיו. אני בטוח בזה במאת האחוזים, כל אחד ואחד מכם. הרב מול היקר שמסר פה שיעור אתמול, הוא חזר בתשובה, אני לא יודע באיזה גיל, 16-17, הוא גדל בעולם אחר לגמרי. הוא נכנס לישיבה, פייטר,
לוחם. מאז הוא התחתן, ברוך השם, הקים בית. היום הוא יושב ועונה לשאלות בהלכה בטלפון בבית ההוראה של כיסא רחמים. וזה מוביל כל אחד ואחד מכם. כל אחד ואחד מכם. יש לו כוח רצון, חדור אמונה, אני אשיג את המטרה שלי. כלומר, אם אתה באמת מאמין שאתה תשיג את המטרה שלך, לפני שאתה רוצה להצליח באיזשהו דבר, אתה חייב להאמין שאתה מסוגל. אני לא יכול לתת הרצאה עכשיו לפניכם, אם אני לא מאמין שאני מסוגל לתת הרצאה. בא לי זוג עכשיו לשלום בית, אני לא מטפל בשלום בית, אבל נניח יבוא לי זוג לשלום בית. אני לא אצליח לעזור להם אם אני לא מאמין שאני יכול לעזור להם. בא לי בן אדם עם חרדות, עם דיכאון, אומר לי, הרב, תעזור לי. אני לא מטפל בזה, אבל אם אני ארצה לעזור לו, הדבר הראשון שאני אצטרך כדי להצליח לעזור לו, להאמין באמונה שלמה שאני מסוגל לעשות את זה. יש בי את הכלים לעשות את זה. ואני רוצה לשכנע אתכם היום, אחים יקרים שלי, להאמין שיש לכם את הכלים לעשות את הדברים הטובים שאתם רוצים לעשות. כלומר, בכל דבר שאתה רוצה בחיים שלך. ואני מבקש מכל הבחורים הצעירים, אתם הפרחים של העתיד שלנו. אתם בעזרת השם תהיו המנהיגים של הדור הבא. בעוד 20, 30, 40, 50 שנה, אתם תהיו המנהיגים של הדור. אנחנו צריכים אנשים טובים, אנשים חזקים, אנשים בריאים בנפש. לפעמים אתה רואה פוליטיקאי, השתבח שמו לעד, שרות במוח שלו מסכן, ילדות קשה עבר, לא מצליח לנהל את המדינה, או לא מצליח לנהל את התפקידים שלו, בגלל שיש לו בעיות בנפש, כוונה הוא חלש בנפש שלו. אחרי כל בן אדם מצליח, יש נפש בריאה, יש נפש מצליחנית. בן אדם שיכול, תראו לדוגמה את ביבי. כמה אנשים ירדו עליו? אני לא יודע ממה הוא עשוי הבן אדם הזה. אני לא מדבר כרגע בעדו או נגדו. אני רק מראה לכם עובדה. לכלכו עליו, ירדו עליו, שחטו אותו, פגעו בו, הכל, הבן אדם לא רואה ממטר. ממשיך הלאה, מדבר תמיד בביטחון עצמי, עם מנהיגות, מדבר בצורה, תשמע, כאילו כל העולם מוחא לו כפיים. עכשיו, חלק מוחאים לו, חלק רוצים להרוג אותו, חס ושלום. חלק רוצים לפגוע בו, חלק רוצים להוריד אותו, חס ושלום. להוריד אותו, הכוונה מהגדולה שלו. אבל הוא בשלו. הוא מאמין בדרך שלו, הוא מאמין ביכולות שלו. אף אחד לא יכול לעצור אותו. למה? קודם כל יש לו סייעתא דשמיא, ברוך השם. יש לו סייעתא דשמיא, זה ברור שהקדוש ברוך הוא איתו. אבל תראה, הבן אדם מאמין ביכולות שלו. כשבאים ונותנים לו בפנים שלושה כתבי אישום, בן אדם אחר היה מתרסק. שלושה כתבי אישום, אתה יודע מה זה כתבי אישום? כל אחד יכול לשבת 10 שנים בבית סוהר. שלושה כתבי אישום, הוא יוצא לקרב על החיים שלו, ולא ממצמץ ועושה הכל, כי יש לו מה שנקרא אמונה עצמית חזקה מאוד במה שהוא עושה. אני רוצה ללמוד ממנו לדרך שלנו. כוונה היא למה שאנחנו לומדים, והדרך היא פשוטה מאוד, אחים יקרים שלי. זה תמון במאמר חז"ל. תמור במאמר חז"ל, הווה אז כנמר. דיברתי על זה פעם בשיעור, זה שיעור שהוא מאוד חשוב, לכן אני חוזר עליו עוד פעם. הווה אז כנמר, משנה במסכת אבות. הווה אז כנמר, וקל כנשר, ורץ כצבי, וגיבור כארי, לעשות רצון אביך שבשמיים. יש פה 4 דברים שבהם התנא באבות מדבר, מלמד אותך דבר מאוד חשוב בפסיכולוגיה. הפסיכולוגיה היהודית, בכוחות הנפש של האדם. הווה אז כנמר. מה זה אז כנמר? יש בן אדם שאומר, אני מתבייש. אני לא נעים לי מהאנשים. רוצה לעשות צעד, רוצה ללכת לישיבה. בחור צעיר, חמד נערים, חמד בחורים, חכם, משכיל, רוצה ללמוד, רוצה להיות גדול בתורה, רוצה ללכת לישיבה. אבא שלו אומר לו, לא כדאי לך, אמא שלו אומרת לו, השתגעת, דוד שלו אומר לו, אתה פסיכי לגמרי. כל אחד ואחד בא אליו מכיוון אחר, מה שנקרא, מנסים להוריד אותו. אומר לך, תנא באבות, הווה אז כנמר. מה זה אז כנמר? אז כנמר לא רואה אף אחד ממטר. אם אתה הולך בכיוון שלך, אל תגיד אני מתבייש. אל תגיד אני לא מסוגל. אל תגיד לא נעים לי מהאנשים. אל תגיד מה יגידו עליי אנשים. הרבה פעמים. אני אומר לכם את האמת. פתחתי ארגון חסד. אנשים, במקום להגיד תודה רבה, פתחתי. הקדוש ברוך הוא פתח, אני בסך הכל הייתי שליח. זה עולה הון תועפות, וזה מצריך כוח אדם, וזה מצריך הרבה בלגן. ויש אנשים שבאים ומתלוננים. אומרים לך, למה ככה, ולמה ככה, ולמה ככה, ואתה באמת ככה? יש אנשים שמגיעים למסעדה, אומר, זה אמיתי כל המסעדה הזאת? זה לא עבודה בעיניים? מה עבודה בעיניים? כל יום אוכלים שמה, בין 100 ל-200 איש, ארוחת צהריים.
כל יום ארוחה חמה, ברוך השם, יש לנו את זה, אפילו הצלם של רבי משה היקר בא וצילם את זה. אתה רואה אנשים יושבים ואוכלים קוסקוס, אוף, רוטב שזה ברוך השם אוכל טעים, משובח, אומרים תודה רבה. הנה, הוא בעצמו לא האמין. הוא עובד איתי והוא לא האמין. זה נשמע כזה הזוי. למה אני מספר לכם את זה? אני מוסר לכם שיעור עכשיו. 90% יאהבו את השיעור. 10%, בוא נגיד 5%, יגידו ככה, בסדר. 5% יגידו לא יפה. מגעיל, מכוער, לא נכון. אבל בשיעור ההוא אמרת אחרת, בשיעור הזה אמרת ככה, בשיעור הזה אמרת ככה. אומר לך, תנא באבות, הווה אז כנמר. אתה יודע מה זה אז כנמר? אנחנו נלמד היום מה זה אז כנמר, נלמד את כל הארבעה הדברים האלה. אז כנמר, אתה לא רואה אף אחד ממטר. אתה לא רואה אף אחד ממטר. אתה מאמין בצדקת דרכך? אתה מאמין שאתה עושה את הדבר הנכון? תלך עם בורא עולם כמו נמר. לא רואה אף אחד מסנטימטר. תעשה את האמת שלך. הקדוש ברוך הוא איתך, כל השאר לא מעניין. כל השאר לא מעניין. מדברים, עושים, כללם, תללם, פללם, פללם. אתה עושה רצון אביך שבשמיים. הווה אז כנמר וקל כנשב ורז כזבי לעשות רצון אביך שבשמיים. אל תהיה אז כנמר לפגוע באנשים. לא. שם תהיה רך כקנה. לפגוע באנשים, בחיים שלך אל תפגע באנשים. אל תגיד אני אהיה אז, אז הוא דקדושה. אל תהיה אז דקדושה. יש בן אדם אומר, אני לא רואה מסנטימטר, אני אפוך פה שולחנות. הלו, מה אתה הופך שולחנות, אחי? זה לא הכוונה הווה אז כנמר. הווה אז כנמר שאם מישהו יפגע בך, אם מישהו יגיד למה יש לך כיפה על הראש, אם מישהו יגיד לך למה אתה עושה ככה, למה אתה מניח תפילין, למה אתה שומר שבת, ואז כנמר, אתה לא רואה אף אחד ממטר. בחיים שלכם יהיו אנשים שינסו להוריד אתכם. בעבודה שלך יהיו שמקנים בך. כל אחד שהוא מצליח בחיים, אתם מסתכלים עליי, אתם לא יודעים על מה אני מדבר. אני מאחל לכם שתהיו מצליחנים. שהקדוש ברוך הוא יגביע אתכם למעלה, למעלה, למעלה. אתה תהיה בן אדם מיוחד ומצליח. כשאתה תהיה בן אדם מיוחד ומצליח, יהיו קנאים שיקנו בך. לצערנו הרב, מאיפה אני יודע את זה? אני לא מאחל לכם את זה, חס ושלום. כתוב בתפילה, אנחנו אומרים את זה בתפילה, אלוהי, נצור לשוני מרע, ושפתיים מדבר מרמה, ולמקללי נפשי תדום. מה, כולם מקללים יש להם? כולם יש להם מקללים? כתוב בתפילה, כולם מתפללים את זה. כולם יש להם מקללים, ולמקללי נפשי תדום? כן, תמיד שתעשה משהו טוב, תתרום עכשיו כסף, יגידו הוא עושה את זה בשביל הכבוד שלו. תלך לעזור עכשיו בבית המחוי, לשים ארוחת צהריים לאנשים בצלחת, כדי שיהיה להם קל יותר, יפה יותר, נעים יותר, אנשים יגידו אתה עושה את זה בשביל הכבוד שלך, בשביל כך, בשביל כך. תמיד מישהו ינסה להוריד אתכם. תמיד מישהו ינסה לפגוע בכם. זה יכול להיות אשתך? שאתה מנסה לעשות מעשה טוב והיא יורדת עליך? זה יכול להיות בעלך? שאת רוצה לעשות מעשה טוב והוא יורד עלייך, אתה רוצה להתקדם במעלות התורה והיראה, ומישהו יבוא ויגיד לך, מה אתה שווה? אתה אתמול היית פרחח, חס ושלום פרחח, אתמול היית כך, אתמול היית כך, על מי אתה עכשיו עושה דאווינים, למה אתה כך ולמה אתה כך? לא רואה ממטר. אני, ככה צריך להרגיל את עצמך, אני ביישן מטבעי. אני מאוד ביישן. אתם רוצים להגיד לכם, אחים יקרים, כשפתחתי פה את הכולל, היו לי פה רגעים של שבירה. רגעים של שבירה ממש. פתחתי פה את הכול, פתחנו פה את הכולל, היו צריכים להעביר משכורות. היה קטע שלא היה אפשר להעביר משכורות. כי משרד הדתות לא העביר את המשכורות. לא העבירו לנו משכורות. לא היה כסף לשלם לאברכים. מכרתי את האוטו שלי כדי לשלם משכורות לאברכים. הלכתי, מכרתי את האוטו, אחרי זה קניתי אוטו אחר. אנשים אומרים, תשמע, הרב יגאל מחליף מכוניות. וואלה, מכרתי את האוטו בשביל לשלם שכירויות. החזירו לי את הכסף. ברוך השם, נכנס משרד הדתות, חזר לי הכסף, קניתי אותו אחר. היה לי רגע של שבירה. אמרתי, בשביל מה אני צריך את זה? מה אני צריך את זה? הייתי יושב בישיבת כיסא רחמים, מקבל משכורת, אמנם הוא עתה 3,000 שקל. היה לי משכורת קבועה. היה לי תפקידים שם בישיבה. הייתי יושב, לומד ומלמד תורה. אני צריך עכשיו ללכת, לפתוח בית מדרש, להביא אנשים, להביא אברכים, לשלם להם משכורות, ואנשים היו פוגעים בי. היו לי רגעים של משבר, אם לא הייתי שורד אותם, לא הייתם יושבים היום במקום הזה. לא הייתם יושבים במקום הזה. למה? כי פוגעים בך. אם אתה לא מפתח אור של פיל,
אם אתה לא בן אדם חזק, שאתה יודע להמשיך הלאה ולא רואה אף אחד ממטר, רק בורא עולם עומד לך מול העיניים, דע לך אחי יקר שלי, בסופו של דבר אתה יכול ליפול. אתה יכול ליפול, אתה תפתח עסק, יש 100 אנשים שיגידו לך, אל תפתח את העסק. כשפתחתי את יביע עומר, כולם אמרו לי לא לפתוח, כולל אשתי. היא דאגה מסכנה, שלא יקרו לנו את הבית בטעות. שאתה מתחייב עכשיו לסחירויות שיקחו לך את הבית. 10,000 שקל בחודש סחירויות ועוד הוצאות וכו'. אבל הייתי מספיק חזק לא לעשות חשבון לאחרים. הקדוש ברוך הוא עזר לי. ואז כאן אמר.